רק לשמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. הפסוק הזה, ופן יסור מלבבך יום אשר עמדת לפני השם, כותב הרמב"ן בספר המצוות וגם בפירוש על התורה, שכאן יש לא תעשה שלא לשכוח את מעמד הר סיני, ושנחנך את כל בנינו על אותו מעמד שהוא יסוד האמונה. הוא מתפלא על הרמב"ם שלא מנע איזה ביטול לה בפני עצמו. על פניו לכאורה, התורה עצמה כותבת במקום אחר שהחיבור שלנו למעמד הר סיני הוא לא דבר שהיה רק לשעתו. כשהתורה מדברת על כך שהקדוש ברוך הוא נתן לנו נביאים, אז כתוב שם, נביא מקרבך כמוני יקים לך השם אלוקיך, אליו תשמעון ככל אשר שאלת מאם השם אלוקיך בחורב, שישראל אמרו לא אוסיף עוד שמוע את כל אלוקים, ועל זה אמר הקדוש ברוך הוא, נביא אקים להם. זאת אומרת שהבטחת הנבואה היא באה כהמשך למה שישראל שאלו מהקדוש ברוך הוא בהר סיני, שהם עצמם פחדו לשמוע את כל השם, והקדוש ברוך הוא אמר להם שהוא יעמיד להם נביא. האם אחרי שנסתלקה נבואה, אז אנחנו פחות מחוברים להר סיני? הרי לפי הרמב"ן זה לא תעשה קבוע לדורות, לא לשכוח. הבית יוסף בהלכות תפילה כותב שאחרי שאדם מתפלל ועומד לפני השם, בסוף התפילה צריך לעשות שלוש פסיעות אחורנית. אחד הנימוקים, אומר הבית יוסף, כמו שהיה במעמד הר סיני, וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק, זה ביטוי של יראה, של כבוד. אז גם אדם שזכה לעמוד בתפילה לפני השם, הוא לא יכול סתם לצאת לפינה. צריך לקחת שלוש פסיעות אחורנית, כמו במעמד הר סיני, שאותה הנהגה שהייתה אז בהר סיני, היא ממשיכה להיות גם אחרי מעמד הר סיני. בכל יום לפני קריאת שמע, אנחנו אומרים, וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול. אומר המגן אברהם, כשאומרים את המילים האלו, כאן החובה לזכור את מעמד הר סיני. וקרבתנו במעמד הר סיני. זאת אומרת שאנחנו מדגישים עוד הפעם, גם אחרי מעמד הר סיני בשעתו, גם אחרי שפסקה נבואה, וקרבתנו לשמך הגדול, את ההזדהות עם אותו המעמד. וכך אמרנו בהגדה של פסח, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו, זאת אומרת, עוד בלי קבלת התורה, עצם העמידה לרגלי הר סיני, על זה אנחנו מודים, דיינו. מה היה בקרבה לפני הר סיני בלי תורה? יש ביטוי נוסף של חז"ל, הגמרא בשבת, ישראל שעמדו רגליהם בהר סיני, פסקה זוהמתם. אותו זוהמה שהנחש הביא לעולם בחטא אדם הראשון, כשישראל עמדו רגליהם בהר סיני, פסקה זוהמתם. היה לכאורה אמור להיות כתוב קצת בצורה אחרת, שישראל שקיבלו את התורה,
אז פסחה זו רמתם. למה זה תלוי בכך שישראל עמדו רגליהם בהר סיני? בתוספות, בכמה מקומות וגם בגמרא, מספרים על כמה תנאים והמוראים שבזמן שהם היו מדברים בדברי תורה, הייתה האש מתלהטת מסביבם והיו הדברים שמחים כנתינתן בסיני. אחד המקומות, זה כתוב במסכת סוכה, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. ושם הגמרא מדרגת, 30 היו לעילה ולעילה, ומתחתיהם היו עוד קבוצה של 20. ובקבוצה האחרונה, אז הגדול שבהם היה יונתן בן עוזיאל, הקטן שבהם היה רבי יוחנן בן זכאי. אמרו עליו רבי יוחנן בן זכאי שלא הניח מקרא ומשנה, מעשה מרכבה, לא היה תחום אחד מתורתו של הקדוש ברוך הוא שרבי יוחנן לא למד אותה. ואם זו הייתה הדרגה של קטן תלמידיו של הלל, רבי יוחנן בן זכאי, אז כבר במה היה התלמיד יונתן בן עוזיאל גדול ממנו? מה אפשר לומר על אדם שלא הניח שום דבר מדברי תורה? תחום אחד לא. ואומרים שהוא היה הקטן שבתלמידים, ויונתן היה גדול ממנו, אז במה הוא כבר היה יכול להיות יותר גדול ממנו? אומרים שם התוספות, שבזמן שיונתן בן עוזיאל למד, הייתה האש מתלהטת מסביבו, והיו הדברים שמחים כנתינתן בסיני. אז שוב אומר התוספות, כשיש דברי תורה שחז"ל מעידים עליהם, שזה דבר הכי קרוב למקור להר סיני, בזה יונתן בן עוזיאל היה יותר גדול מרבי יוחנן בן זכאי. יש מושג לא רק של טיהור מציאות, אלא שהגדולה האמיתית של כל הדורות היה בכמה שהם היו יותר קרובים להר סיני. וכך גם אומר רש"י, הזכרנו את זה בליל שבת, ביום הזה באו מדבר סיני. מה זה ביום הזה? לא ביום ההוא. אומר רש"י, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. יהיו בעיניך כחדשים, לכאורה מן הראוי שזה יאמר על קבלת התורה שתהיה כל יום מחדש. ואילו רש"י מביא את החז"ל הזה על היום הזה באו מדבר סיני, על זה שהגיעו למדבר סיני, לא על קבלת התורה. על עצם המעמד, אמר רב ציודה זצ"ל פעם, ההבדל בין ישראל לאומות העולם הוא לא מתחיל אם קיבלנו או לא קיבלנו את התורה, בוודאי, אבל זה מתחיל בשלב קודם. עצם הנכונות של עם ישראל לגשת להר סיני, להיות נכונים, להיות מוכנים לקבל את התורה, עצם ההחלטה הזאת, זה מה שמפריד בינינו לבין אומות העולם, וזו דרגה בפני עצמה עוד לפני שאדם בפועל מקבל את התורה. ולכן אומרים, ישראל שעמדו רגליהם על הר סיני, עצם המעמד, פסקה זו רמתם, אילו קרבנו לפני הר סיני דיינו, בגלל עצם המעמד שהוא המפריד והמבודד אותנו מכל אומות העולם. לכן אומר הרמב"ן שהזכרנו, פן יסורו מלבבך כל ימי חייך, זה לא תעשה שלא לשכוח את המעמד עצמו ולהעביר אותו, את זיכרון אותו מעמד לדורות הבאים, את עצם המעמד, עוד לפני קבלת התורה. יש משנה במסכת אבות.
כל השוכח דבר ממשנתו, מעלה עליו הכתוב כאילו התחייב בנפשו, שנאמר, ישמר לך ושמור נפשך מאוד פן תשכח. וכי עליה לדעת שהרמב"ן יהיה טועה בדבר משנה? המשנה אומרת שהפסוק הזה מלמד על מי ששוכח דבר אחד ממשנתו. בא הרמב"ן ואומר, הפסוק הזה מדבר לא לשכוח את מעמד הר סיני. זה לא מה שכתוב במשנה. במשנה כתוב כל השוכח דבר ממשנתו, ולא לשכוח את עצם המעמד. עוד הלכה יש בהקשר הזה. הרמב"ם מביא ברכות תלמוד תורה. עד אם אתה אדם חייב ללמוד עד יום מותו, שנאמר, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך. זאת אומרת, גם הרמב"ם פירש שהפסוק הזה מדבר על הלימוד עצמו. ופן יסורו מלבבך, לכן חייב ללמוד עד יום מותו. צריך כנראה להוסיף פה עוד דבר שלישי. הגמרא בפסחים אומרת שרבי יוסף אמר על עצמו בחג השבועות, לולי היומה דקוגרים כמה יוסף איכה בשוקה. אומר רש"י, לולי היומה שלמדתי תורה ונתרוממתי, נהייתי אישיות אחרת, אז היוסף היה כמו כל היוספים שנמצאים בשוקה. בפשטות רבי יוסף ציין את קבלת התורה. לולא התורה שקיבלתי, לולא התורה שלמדתי, אז לא הייתי שונה, לא הייתי מתרומם כל כך מבחינה רוחנית. חז"ל מלמדים אותנו פה יסוד חשוב מאוד. בכל התפילות אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שתרגילנו בתורתך, ותן חלקנו בתורתך. ואילו בתפילה בחג השבועות אנחנו אומרים ביטוי אחר, שחג השבועות זה יום מתן תורתנו, לא תורתך, ומדברים בלשון הווה. בשאר המקומות מבקשים, תן לנו את חלקנו בתורתך. לחג השבועות, יום מתן תורתנו. הפירוש הוא כך. יש מתן תורה שניתן בלוחות ראשונות. יש מתן תורה ביום הכיפורים, שניתנו לנו בצנעה ולא בפרסיה ביום הכיפורים. המשנה אומרת, צנע ורנה בנות ציון, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה יום הכיפורים שבו ניתנה התורה, הלוחות השניות. ואם כך, השאלה עולה מאליה, אם יום חתונתו זה יום הכיפורים, העיקר זה הלוחות השניות, שהרי הראשונות השתברו, למה אנחנו עושים את היום טוב בחג השבועות, שזה זמן שניתנו לוחות ראשונות? הם נשתברו. היה יותר מן הראוי לשמוח ביום הכיפורים, ולא רק שאין עוד אותה שמחה ביום הכיפורים. ביום הכיפורים התורה גזרה שצריך לצום. הרי יום חתונתו זה יום הכיפורים שניתנו בו לוחות שניות. עליהם אין את היום טוב שיש בחג השבועות. ולמה שמחים על לוחות שנשתברו? אומר המהרש"א,
במסכת עבודה זרה. והקדימו כבר בתשובות הריבש שמביא אותם בספר חוק יעקב על הלכות פסח. מצד הספירת העומר תספרו 50 יום, אז היה צריך בעצם לקבל את התורה ביום ה-51. אנחנו עושים את חג השבועות ביום ה-50. למה? מפני שבאותו יום העם עצמו, בני ישראל, הוכשרו להיות כלי קיבול לתורה, לעוצמה רוחנית שבלי כלי קיבול שמתאים לא שייך לקלוט אותה. מוסיף המהרש"א ואומר, וכמו שאמרו, כל שירת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. דהיינו, הכוח המעמיד שאנחנו למחרת קיבלנו את הלוחות, קיבלנו את התורה, לוחות ראשונות, זה היה רק בגלל היום הקודם, שאנחנו אחרי ספירה מפסח עד לאותו יום, הוכשרנו להיות כלים לקבל את התורה, ועל זה אנחנו שמחים באותו יום. וזה מה שאנחנו מדגישים לכאורה לפי דבריו של המהרש"א, שהשמחה שלנו זה ביום מתן תורתנו, שיש הבחנה בין מה שבא מצד המקבל לבין מה שניתן מצד הנותן. מצידנו כבר יכולנו והיינו מוכשרים, וזה עצמו היום טוב הגדול, שמצידנו יש לנו כלי קיבול לקבל תורה. ומצד המקבל, מבחינת האמת, כל שירת חטאו קודמת לחוכמתו, כבר אז מתחיל אצלו בעצם הקבלת התורה. כמו שהזכרתי מקודם, ישראל שעמדו רגליהם בהר סיני, דיינו, מפני שזו דרגה עצומה מאוד, שמחה בפני עצמה, עוד לפני שבפועל קיבלנו את הלוחות. ורק אחר כך, כשאנחנו הוכשרנו לקבל, אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אל תן חלקנו בתורתך, במה שאתה יום למחרת נתת לנו, אחרי שהגענו לאותו יום שאנחנו כלי קיבול התורה. ולכן, יום הכיפורים זה באמת יום חתונתו. אבל, והרסתיך לי לעולם, זה היה בהר סיני. וכך הייתי בסייעתא דשמיא, שכותב הגר"א באבן שלמה בפרק י"א, שנכון שיום חתונתו זה יום הכיפורים, זה הגמר של הנתינה מצד הקדוש ברוך הוא, אבל האירוסין, השלב הקודם, השלב ההכנה האמיתי שבלעדיו גם אין את החתונה, זה היה כבר אז בהר סיני. והשלב הזה שהיה בהר סיני, הוא לא נסתלק כשנשברו לוחות ראשונות. הלוחות נשברו, אבל המעמד לא התבטל. להיות כלי לקבל את התורה כבר התחיל מאז. הרמב״ם כותב במפורש בהלכות יסודי התורה שהמעמד הגדול של הר סיני בפרסיה זו ההוכחה הנצחית לאמיתות הנבואה של משה רבינו, שנבואתו של משה רבינו היא לא על ידי אותות ומופתים אלא על ידי מה שעם ישראל בכללותו ראה במעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא דיבר עם השם ועם בני ישראל פנים בפנים. אז יש מציאות כזאת. אז גם אחרי שבירת הלוחות הראשונים, המעמד הזה, הבפרסיה הזו, ההוכחה נבואתו של משה רבינו,
נשארת לנו לדורות גם אחרי שבירת הלוחות, לגבי נבואת משה, לגבי זה שזה היום שקבע אותנו, את כולנו, להיות כלים לעבודת השם וקבלת התורה. וזה מה שאומר הרמב"ן. יש איסור לשכוח את מעמד הר סיני כשלעצמו. וזה לא סותר את מה שהמשנה באבות אומרת, שהפסוק מדבר על שכחת התורה, כל השוכח דבר ממשנתו. מפני שאחד משלים את השני ולא סותר. כשאדם יודע שהתורה שלו מחוברת להר סיני, אז הוא לא ישכח את התורה. אז זה אומר הרמב"ן, ופן יסור מלבבך. כשחיים כל הזמן עם תורה מסיני, שזה תהליך מתמשך, ולא בתור אירוע חד פעמי שהיה לפני כך וכך שנים, על זה אומרת המשנה, ופן יסור מלבבך. לא תשכח את התורה, הרי לא מדובר במשכיח במזיד. כדי לחיות עם צורה כזאת של תורה שאין בה דופי, שאין בה שכחה, זה כמה שאדם הוא קשור יותר להר סיני. וזה הביטויים בחז"ל, ישראל שעמדו רגליהם על הר סיני, אילו קרבנו לפני הר סיני, מפני שהתשתית היא לא פחות חשובה, אי אפשר בלעדיה להפך לכלי קיבול. ועם כל זה, מי שמתבונן בפסוקים בקבלת התורה, שם כתוב מפורש שמשה ניגש אל הערפל. בתפילה בראש השנה אנחנו אומרים, אתה נגלית בערפילי תואר, בכל מיני כיסויים, בכל מיני מסכים, ומאידך התורה עצמה אומרת עלינו, אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים, אומר רש"י, שהקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני פתח לפני בני ישראל שבעה רקיעים. ואם זה אמיתת הנבואה של משה, והכל היה שקוף במרכאות, אז למה נגלית עליהם בערפילי תואר? למה משה היה צריך לגשת לקבל את הלוחות בהר דווקא דרך הערפל? אומר הרמב״ם במורה נבוכים בחלק שלישי. הביטויים האלה שמשה ניגש אל הערפל זה לא תיאור המצב של מה שהיה שם בשטח. זה תיאור או הערה כלשונו על הכירות גופנו. התורה מרמזת לנו, אנחנו עוד לא היינו ב100% זקים. היה לנו קצת יותר מדי, גם אז, איזשהו חיבור אל החומר. לכן לנו מצידנו לא היה עדיין את הכוח, את היכולת לראות. אדם לא יכול להסתכל על השמש בלי שיש לו מסכים שמבדילים. אומר הרמב״ם, זה הביטויים שכתוב במעמד הר סיני. מצד הקדוש ברוך הוא פתח לפנינו שבע רקיעים. הכל היה גלוי וברור ומבואר. מצידנו, אחרי כל ההשתדלות, אבל אנחנו בשר ודם, היו כמה ערפילים וכמה מסכים, וזה בא אומר הרמב״ם לעורר אותנו כמה גדול החשיבות של האיקון לקראת אלוקיך ישראל. ושבלי האיקון חסר משהו בזכות של מה שאדם זוכה להתחבר אליו.
יש ביטוי בירושלמי על תלמיד מסוים שדרש דברים שלא לפי המסורת של חז"ל, אז כתוב בירושלמי על אותו תלמיד שהוא קטוע מהר סיני. אין לו את המסורת. כל תורה שאין עמה בית אב, כל תורה שאדם בוחן אותה רק לפי הכזית מוח שיש לו בקודקודו, ובכן דברי אלוקים חיים רק לפי ההבנה השכלית שלו ותו לא, זה נקרא קטוע מהר סיני. ואיך אפשר באמת להתחבר במציאות שלנו להר סיני? מציאות שמקיפה בלי לקטרג חס וחלילה את כל מה שקיים כמעט, במושגים הכי גשמיים שיכול להיות. כל מיני דברים שקוראים להם הנאות החיים כביכול. הדרך היחידה היא זה שאדם מברר לעצמו מה זה החיים באמת, שהתורה זה מקור החיים, ושההנאות של החיים האמיתיים, העונג הרוחני, זה הנאות החיים האמיתיות. ולשם כך צריך, כמו שהיה בהר סיני, צריך כלים חדשים, צריך מלבושים חדשים, צריך הכנות נכונות. כמו שהיה בשעתו בהר סיני, ייכון לקראת אלוקיך ישראל. וחלק מן ההכנה, כמו שכתוב במעמד הר סיני, ויחל ישראל כנגד ההר, אומר שם רש"י, כאיש אחד בלב אחד. זה לא סתם סיסמה. שם בציווי שלא לעלות להר ונגוע בקצהו, כתוב בפסוק, פן ירסו אל השם ונפל ממנו רב בלשון יחיד. אומר שם רש"י, אפילו אחד שיפול, זה נחשב לא כיחיד אלא כמו רב, כמו ריבוי. לא תמיד אומרים את זה. וכשיש מציאות של הכנה לקבלת התורה, שהתנאי הבסיסי זה של איש אחד בלב אחד כאיש אחד, שם אומר רש"י, אם יש רק אחד שנופל, אז הדרגה שלו היא כפולה ומכופלת, זה לא כמו יחיד, זה כמו ונפל ממנו רב. הגמרא אומרת על רבי יהודה ורבי אלעאי, על דורו, שבדור שלו יתקיים הפסוק שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל, זה דורו של רבי יהודה בן רבי אלעאי, שהיו שישה מתכסים בטלית אחת ולומדים. חז"ל לא באים לומר רק שעל אף הדוחק ועל אף המצוקה הם המשיכו ללמוד. חז"ל באים לומר יותר מכך, איזו אהבה צריכה להיות בין אלו שלומדי תורה בבית המדרש. אילולי שזה היה, לא היה יכול להיות שישה מתכסים בטלית אחת. ושבכל דור, בכל תקופה, בכל שנה, בכל מציאות, אנחנו כל הזמן כשלומדים תורה אמורים להיות בתחושה שאנחנו מחוברים להר סיני עם אותם הכנות כמו שהיו אז, ובעיקרו ויחן שם בלב אחד כאיש אחד. בחג השבועות לכולי עלמא באי לכם, כי ביום הזה
עוד לפני שקיבלנו את התורה. ביום הזה שהוכשרנו לקבל את התורה. שנהיינו כלים הגונים. הזדקחנו עד כמה שיכולנו מהחומר. אז התורה שקיבלנו באותו מעמד, היא נהפכה לתורה דילי של כל כלל ישראל. זה לא היה באותו מעמד סתם תורת השם חפצו. באותו מעמד זה היה לכל ישראל תורה דילי. וכשאדם הגיע למצב שהתורה שהוא קשור אליה היא תורה דילי, אז הוא יכול לשמוח כולי אלמא באי נמי לכם. העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. המדרש תנחומה אומר שהפסוק הזה מדבר על הדור הראשון של מקבלי התורה. עם ישראל הקדים ואמר נעשה ונשמע. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית. והתוספות שואלים, אם יש רצון, הקדימו נעשה לנשמע, אז הכפייה מיותרת. למה כפה עליהם הר כגיגית? אומר התוספות במסכת שבת, נשהיה איזשהו פחד, שמא יחזרו בהם ממה שהם קיבלו על עצמם, כשהם יראו את האש הגדולה. אז אולי כדאי שהתורה תינתן בלי אש ולא יהיה סיבות לפחד ונקבל תורה ברצון ולא בכפייה? בוודאי שזה לא כך. מפני שכפי שהבאנו מקודם מכמה מקומות בחז"ל, זה הצורה של נתינת התורה. והיו הדברים שמחים כנתינתן בסיני והייתה האש מתלהטת סביבם. אומר המדרש תנחומה בפרשת נוח, הסבר אחר מהתוספות. הם הקדימו ואמרו, הקדימו נעשה לנשמע על התורה שבכתב. אבל התורה שבעל פה, שמי שיגיע בה, זה מי שבאמת אוהב את הקדוש ברוך הוא ואת התורה. ועליהם נאמר הפסוק, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. על התורה שבעל פה היה צריך את הכפה עליהם הר כגיגית. מפני שטעות שיש בהבנה של תורה שבעל פה, כמו שהמדרש אומר, זה כמו העם שהולכים בחושך. עם שהולכים בחושך, אומר המסילת ישרים, הטעות של החושך זה לא רק שלא רואים, אלא שרואים דברים לא נכונים, שמפרשים את הדברים בצורה מעוותת. כשהתורה ניתנה לנו עם תורה שבכתב ותורה שבעל פה, אז זה לא רק שזכינו לקומה על גבי קומה, אלא זכינו לצאת העם ההולכים בחושך, ראו אור גדול. אז הדברים, המציאות היא מציאות מלובנת. ואנשים שלפעמים טועים, ובמקום לחיות את החיים האמיתיים, הם עוסקים כל הזמן רק איך לתכנן את החיים, איך לסדר אותם, ושוכחים את המהות, שוכחים את העיקר. גם אם הם לומדים, חלילה יכולים עדיין להיות הולכים בחושך. ניתנה לנו התורה שבעל פה. העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. אליו היומה, אמר רבי יוסף, אליו היומה היום הזה שהוסיף משה רבינו בדעתו, שהוא דחה את קבלת התורה ביום אחד. אז יש יום אחד מתוך ההכנה למתן תורה שהיה גילוי
כוחה של תורה שבעל פה. אז זה אמר רבי יוסף. היום הזה לפני שקיבלנו את התורה שבכתב. היום הזה שאז משה רבינו הוסיף יום אחד מדעתו ודחה את קבלת התורה שבכתב למחרת. ובעצם העובדה שמשה רבינו הוסיף יום אחד מדעתו גם מבלי שנצטווה על כך, זה גילוי כוחה של תורה שבעל פה. אז זה אמר רבי יוסף, אליו היומה, שאנחנו מחוברים לתורה שבעל פה, שאנחנו מחוברים לתלמידי חכמים. רבי יוסף נקרא סיני, יש סיני ויש עוקר הרים. רבי יוסף היה נקרא סיני, כל תמיד חוכם הוא בעצם אבן אחת העשויה בהר סיני. על אף שיש כאלה בטעות או בשוגג, ועדיין לא קרוב למזיד, מסתכלים על התועלת של תלמידי חכמים רק כאנשים שנועדו להעביר מידע, ולא יודעים שכל התפקיד של תלמידי חכמים זה לגלות את הנפש של התורה, שכל שיעור זה בעצם אמור להיות הקידוש הדסידרה, זה אמור להיות בעצם האבן הפינה של הסוגיה, ולא העברת מידע בלבד. הגמרא אומרת בסוף כתובות שלא ידעה אמתו של בית רבי למה בזמן חוליו התלמידים כל כך התפללו עליו. מסביר הרב בסוף מדבר שור במה היה הטעות שלה. היא חשבה שהתועלת של תלמידי חכמים זה רק כל עוד שהם באיזה בית הוראה כזה, אפשר לצלצל, לקבל תשובה, אפשר ללוות אותם, לדבר דברים רציניים ולא רציניים. אבל הם לא ידעו, היא לא ידעה, היא אותה אמתא דבי רבי, שעצם המציאות של תלמיד חוכם זה השילוב של תורה שבכתב עם תורה שבעל פה, השימוש תלמידי חכמים. זה לא סוד, מותר להגיד את זה פה. הרבה פעמים נתקלים, ואני אומר את זה לטובה עם כל מה שיש בזה. יש תלמידים בכל מיני מקומות. במקרה הם פוגשים את הרב באיזשהו מקום, אז הם שואלים אותו, רב, מה אתה אומר על זה? מה דעתך על זה? אילו זו הייתה שאלה באמת שמקננת בליבם, הם היו צריכים לבוא בבית המדרש לשאול. הם היו צריכים לדפוק בבית של הרב ולומר, יש לי קושייה. לפעמים השואלים עצמם מתייחסים לשאלה של עצמם כמו איזה טרמפ כזה, בצורה לא רצונית, או יותר נכון לא רצינית, והתשובות בדרך כלל מגיעות בהתאם. העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, אומר המדרש, זה האלה שעמלים בתורה, האלה שיודעים שמחוברים עכשיו להר סיני, וסיני זה גם גופם של תלמידי חכמים. סיני זה לא רק ביטוי למקום, להר, ששם ניתנה תורה. אז זה אמר רבי יוסף, אילולי היומה. היום הזה שראינו את הכוח של תורה שבעל פה, על עצם המציאות של התורה בעולם, ולא רק של הספרים, אז כמה יוסף איכה ושוקה. הגמרא אומרת, ועוזבי השם יכלו, זה מי שמניח ספר תורה פתוח ויוצא. חג השבועות, אין מצב יותר אמיתי מחג השבועות שהספר תורה פתוח. אתה הורית לדעת, זה היום שהקדוש ברוך הוא פתח לנו את השבע ריקים, וכמו שאומר השל"ה הקדוש, זה יום הדין על התורה.
על חלקו של כל אחד ואחד בתורה. בזמן שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לישראל, כתוב בחז"ל, ירדו מלאכים ויתרו וקישטו את ישראל בכתרים, בכתרי תורה. והרמב״ם כותב בהלכה בהלכות תלמוד תורה, כל מי שרוצה לזכות בכתר התורה לא יאבד אף אחד מלילותיו, מפני שהוא יודע במה הוא מתעסק. גדולה התורה יותר מן הכהונה. יש כתר מלכות, יש כתר כהונה, כתר תורה לגביהם יקרה עם מפנינים יותר ממזר תמיד חכם, יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, מפני שאין לנו לפני ולפנים יותר גדול מאשר לעסוק בתורה. זה שיא הקרבה עלי אדמות שבשר ודם יכול להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, להיות מושפע, לקבל, להבין ולהתרומם. וזה יסוד המקור של המנהג שמהגים להיות לפחות בליל חג השבועות, להיות ערים ולומדים תורה. כמו שהבאנו מהרמב״ם, כל מי שרוצה לזכות בכתר תורה לא יאבד אף אחד מלילותיו. והיות ובזמן מתן תורה בהר סיני, הקדוש ברוך הוא הכתיר את כולנו בכתר תורה, אז באותו יום שחוזר המהלך של נתינת התורה מחדש, ואנחנו רוצים לזכות בכתרים האלה מחדש, אז כל הרוצה לזכות בכתר תורה לא יאבד אף אחד מלילותיו. אז זה אנחנו מתפללים בכל בוקר. אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו. אשרינו שאנחנו משכימים. סליחה אם אני אומר את זה, אבל לא תמיד אפשר להוציא את זה מהפה. בפרט כשלומדים תורה. בפרט שעומדים לפני הקדוש ברוך הוא, בפרט שמתחברים להר סיני, תמיד אנחנו משכימים? לא בטוח. אבל כשאנחנו מקבלים את התורה מחדש, תורה חדשה תצא מאיתי, אז חלק מקבלת התורה זה שאדם יחשוב על מה שהוא מוציא מהפה. רבי יונתן אייבשיץ כותב בספר יערות דבש, הייתה לו ישיבה של אלפי תלמידים. הוא כותב בדרוש א' בספר יערות דבש, שהוא התבונן על התלמידים שלו, שהוא היה גאון עולם. אלה שפרחו וגדלו, זה לא אלו שדווקא היו בעלי הכישרונות הגדולים ביותר. כישרון זה מתנת אלוקים. התמדה זה התורה דילי של האדם. אומר שם רבי יונתן אייבשיץ, אלה שבזמן שאמרו את ברכות התורה, אלה שאמרו את האהבה רבה, והם חשבו על מה שהם מוציאים מהפה, הם אלה שגדלו, הם אלה שצמחו להיות גדולי תורה. הוא מוסיף שם ואומר, וכך אני מעיד על עצמי, שבימים שכיוונתי יותר בברכות התורה, באהבה רבה, ואתה חונה לאדם דעת, הייתה לי יותר סייעתא דשמיא בתורה שגאון כמו רבי יונתן אייבשיץ למד, ומה אנחנו נאמר אחריו. מודים אנחנו לפניך ששמת חלקנו בין יושבת המדרש, ושאנחנו נשתדל ומשתדלים בעזרת השם להיות מחוברים למתן תורה, להר סיני,
לתלמידי חכמים שהם הסיני שבכל דור ודור, גם אחרי שפסקה נבואה, חכם עדיף מנביא, זה המשך מעמד הר סיני, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולקבל את כל דברי התורה מחדש, וכל אשר יאמר הקדוש ברוך הוא, כל מה שהתורה תלמד אותנו בעזרת השם, נזכה לקיים אותה ולהקדים נעשה למשמע.